אהלן חברים, מה העניינים? מולי מקונקטו. אני היום רוצה לדבר איתכם על סחורה חדשה שהגיעה אלינו למחסן. רואים, אני מצלם מהמחסן. חברת נקסט אודיוקום מתפרסת לכמה דיוויזיות. כל מה דיברתי על נקסט אודיוקום, רמקולים ניידים, רמקולים מוגני מים, היום אני נמצא בפאזה אחרת, אופרה אחרת, כמו שאומרים. אני רוצה לדבר איתכם על נקסט פרו אודיו, אוקיי? PA, פרופשנל אודיו, שחברת נקסט הפורטוגלית. אני כרגע, הגיעו המון המון רמקולים, המון מגוונים. אני כרגע פותח דגם שנקרא PFA8, רמקול אקטיבי, פול ריינג', 8 אינץ' של חברת נקסט. הכי חשוב אבל, שהוא מיוצר בפורטוגל. ולא צ'יינוזי, ולא טיוואני, ולא כל החברים. אז יאללה, בוא נפתח. טפו טפו. אוי, כבד. הרמקול מיועד לתקליטנים. אופה. הרמקול מיועד לתקליטנים. הרמקול מיועד ליוצרי מוזיקה, לאולפנים. אוי! זה מעץ, זה לא מפלסטיק. אני אפתח אותו בעדינות. איזה כיף זה לפתוח מוצר חדש. אי אפשר להעביר את ההתרגשות דרך המצלמה. איזה יופי. הריח, כמו רכב חדש. וואו, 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 וואו. אוי, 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 אוי. אוי, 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 אוי. איזה יופי. וואו. מדהים, אני ממש מתרגש. חבל שאתם לא איתי בשביל להתרגש איתי גם כן. זה פשוט מדהים, ההנדסת אנוש פה, איך שהוא בנוי. פשוט מטורף, תראו איזה יופי. תראו איזה רמקול. תראו. עץ. וואו. איזה דבר. יכול להיות בשכיבה, בתור מוניטור. לבמה, יכול לעמוד, יש לנו ידית נסיעה, יש לנו פה אינפוטים, אקסלרים, ספיקונים כמובן, מחברים אותם, יש לנו פה PC קונטרול, אוקיי? אנחנו יכולים לכוון את זה עם תוכנה ייעודית של Next Pro Audio. חשוב לי לציין, זה רמקול מקצועי, זה לא נייד, אוקיי? אני מזיע, סליחה. לא נייד. זה רמקול הכי מקצועי שיכול להיות לבמות, ליוצרי מוזיקה, לתקליטנים, אירועים, מסעדות, פאבים, ברים. חברים, אני מזמין אתכם לבוא אלינו. תרשם בווייז, קונקטור מוצרי אלקטרוניקה, תבואו, תשמעו. אתם לא יכולים לבוא? אנחנו נבוא אליכם. מבטיח לכם. אתם יודעים למה? כי אנחנו מחזירים את המוזיקה הביתה. חברים, נקסט פרו אודיו, איזה סחורה, מדהים, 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 מדהים. מיוצר בפורטוגל, לא דיזיינד אין פורטוגל ואסמבלד אין צ'יינה, מייד אין פורטוגל, 100%. מוצר בוננזה, כמו שאנחנו אומרים. חברים, רוק און!